אני זוכר שירים בגן כשהייתי ילד, איך שפן כל כך קטן קיבל נזלת, בין הרים ובסלעים טסנו ברכבת. איך קוראים למסע הזה? מסע אל חלומותיך. ולא ידעתי לאן הלך כל כך מוקדם, חיפשתי מנוחה, יצאתי אל הגינה, עוד יום שבת סוחב לאט, עברו עליי ימים קשים כל כך, הייתי מבולבל ומסובך, ומה אני אגיד לך אהובה, את מצילה אותי. לא יכול לסבול את המרחב, ומה אני אגיד לך אהובה, את מצילה אותי ואין לי שקט, אני אוהב אותך, אני נותן. אדוני, מה אתה עושה? הוא אומר לו, מה זאת אומרת? אני מפזר אבקה נגד פילים. השוטר אומר לו, מה אבקה נגד פילים? זה נווה צדק, תל אביב, אין פה פילים. הוא אומר לו, אדוני השוטר, האבקה שלי עובדת, מה אתה רוצה? תודה רבה לך. הטרופת השמיים. לא חוזרים הביתה. אני רוצה להיות פה. זה מה שאתה אומר. יש A, יש A, B ו-C, סבבה? C אסור בכלל. C אסור בשום פנים ואופן. את מצילה אותי, אני אוהב אותך, אני נותן הכל, אני רוצה לקנות
לך ממלכה. הימים חמים, החולצה פתוחה, זה נותן לי הרגשה טובה. אמרתי לך, יש פה כיכר קטנה. חשבתי שזה שם בהמשך. הסברתי לך, את עכשיו ממש נגד הכיוון התנועה, אם זה הטסט שלך לא עברו אפילו. יהיה מה שיהיה, אני עוד אשנה, אני אגשים את חלומי, נושאי בשורה, מכות עוד גזרה, לא ישנו את מהותי. אני את והאל שלצידי עוד ננצח, לא בגלל הכוח, רק בגלל הרוח הנושבת בגבי, רק בגלל הרוח בתוכי, במוחי, בנשמתי, רק בגלל הרוח. די, נו, עזוב אותי. תלך הביתה. נור, מה עם המתכונת בתנ"ך? אין מתכונת בתנ"ך, זהו, סיימנו. שיש לי להגיד, אני עוד אצרה, אפילו בירח ישמעו, שיגיד לא קח אותו. שלי שקעת כאילו קודם ישראל ואז אנחנו. אבל אנחנו הפואנטה שמשהו... בכלל אין שמש בסוריה. סוריה היא מדינה בלי שמש. עכשיו זה זמן, אחת שוקעת. די, נו, די, עברנו את זה. אני יודעת שיש שמש. יאללה, י"ב 6 לאוטובוס. נעשה את המזל שלו, לא יודע שזה לא. מאיה, זה המזל שלי ושלך כרגע. רק בגלל הרוח בתוכי, במוחי, בנשמתי, רק בגלל הרוח